שלום חברים, הפעם נדבר לגבי בן אדם שמלמד איזה משהו, והוא מלמד משהו, מלמד אנשים אחרים משהו, והוא מלמד משהו שהוא עצמו עוד לומד אותו. זאת אומרת, הוא לומד, הוא חוקר איזה נושא, והוא מעביר מידע בנושא שהוא לומד אותו. והשאלה היא, איך בן אדם שמלמד משהו שהוא עצמו עוד לומד אותו, האם ואיך הוא יכול לדעת שהוא יכול יום אחד לשנות את דעתו, ולחשוב בדיוק ההפך של מה שהוא אומר כרגע. זאת אומרת, נגיד הוא מלמד אנשים להאמין באלוהים, מה הסיכוי שיום אחד הוא פתאום יגלה שהוא טעה לגמרי ושעכשיו הוא ילמד אותם לכפור באלוהים? מה הסיכוי? זאת אומרת, כשאתה מעביר מידע, מה הסיכוי שאתה יום אחד תשנה את דעתך? כי זה סוג של פדיחה, אתה מעביר מידע ויכול להיות שמתישהו אתה תחשוב בדיוק הפוך. אז בקיצור, יש דרך לדעת, או בן אדם אפילו מול עצמו, כשהוא יודע משהו והוא רוצה לדעת מה הסיכוי שבעתיד הוא ישנה דעתו לגבי מה שהוא יודע כרגע. עוד פעם, בן אדם יודע משהו והוא רוצה לשאול את עצמו מה הסיכוי שבעתיד אני אחשוב אחרת או מה שאני חושב כרגע. והתשובה היא כזאת, אם אתה עם הזמן מבין יותר ויותר טוב את מה שאתה מלמד, סיכוי גבוה או יש סיכוי שאתה יום אחד תשנה דעתך ואתה תחשוב בדיוק הפוך מה שאתה יודע כרגע. אני אסביר שוב, אם כל הזמן יש לך תחום ידע שאתה לומד אותו, אם כל הזמן אתה לומד בו דברים חדשים וכל הזמן אתה מבין אותו יותר ויותר, יכול להיות שיום אחד אתה תגלה משהו שיגרום לך שכל מה שהבנת אתה תחשוב בדיוק הפוך. כל מה שאתה בטוח שזה נכון אתה תחשוב בדיוק הפוך. מה הסיכוי שזה יקרה? אני לא יודע, אבל יכול להיות שיש סיכוי 50-50 שיום אחד תשנה דעתך לגמרי. יש סיכוי, קיים סיכוי כזה, ולמה? כי אתה כל הזמן לומד עוד ועוד. אם אתה כל הזמן לומד עוד ועוד, וגם אם אתה כל הזמן מגלה יותר ויותר שמה שאתה חושב זה נכון, זה לא משנה. גם אם כל יום אתה יותר בטוח שאתה צודק, זה לא משנה מה אתה מגלה, זה אומר שאתה עדיין בתהליך למידה, ועדיין לא מצית את מה שניתן לדעת. ולכן יכול להיות שאתה פתאום תגיע לסוף, לא לאיזה נקודה מסוימת, שאתה תראה בדיוק כל מה שחשבת שצריך לעשות, צריך לעשות בדיוק הפוך. לעומת זאת, אם יש לך תחום ידע מסוים שאתה למדת אותו ואתה מלמד אותו לא משנה מה ואתה מנסה כל הזמן ללמוד בו עוד ועוד ועוד ועוד, אתה לא מצליח, לא מצליח ללמוד בו שום דבר חדש. זאת אומרת, למרות שאתה מתאמץ למצוא דברים חדשים, לא מצליח למצוא שום דבר חדש. אתה נגיד למדת רפואה. אני אומר את זה כעיקרון ותבינו את הרציונל. אתה למדת רפואה ואתה הולך וכל הזמן עושה השתלמויות ברפואה. נניח שהגעת למצב שלא משנה מה אתה לומד, אתה לא לומד שום דבר חדש. אין, החומר רק חוזר על עצמו, אין שום דבר חדש. אתה מחפש חומר חדש, מחפש תובנות חדשות, מחפש משהו חדש ולא מוצא. כל הזמן זה אותו חומר, זה רק חוזר על עצמו. אם אתה במצב כזה, הסיכוי שאתה יום אחד תשנה את דעתך הוא הרבה יותר קטן. למה? כי זה אומר שכנראה יש לך את כל הידע שאפשרי להשיג על אותו נושא. עכשיו, האם יש אנשים שיש להם באמת תחום ידע שהם יודעים אותו שהם לא יכולים לדעת עליו שום דבר נוסף? זה לא הנושא כרגע. לא הנושא כרגע. כן הנושא שאם אתה במצב שהידע שלך בתחום מסוים, רמת ההבנה שלך, הגעת להבנה מסוימת, הבנת. אם זה קו ישר, הסיכוי שאתה תיפול הוא נמוך. אבל אם אתה הבנת משהו מסוים ואתה כל הזמן מבין אותו יותר ויותר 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 טוב, זה אומר שאתה עוד לא הגעת לקצה שלו. ואם עוד לא הגעת לקצה שלו, לך תדע מה יקרה אחר כך. זה הכל. מסקנה, אם אתה עדיין בשלב של למידה, שזה אומר שאתה כל יום מגיע לתובנות חדשות ולהבנות חדשות ולמה שזה לא יהיה, אתה עדיין צריך לזכור שיכול להיות שיום אחד תגלה שכל הדברים שאתה חושב שהם נכונים הם בכלל לא נכונים. ובשפה של רבי נחמן זה נקרא אמונה בשלמות שאין שלמות אחריה. זאת אומרת, רבי נחמן אומר כזה דבר, גם אם הבנת הכל בשלמות, אבל האם הגעת לשלמות שאין שלמות אחריה? כאילו יש מצב שיום אחד, אנחנו יודעים שהבנת הכל בשלמות, אבל יכול להיות שיום אחד תבין את זה בשלמות יותר גדולה? אם כן, אתה עדיין לא ראוי להנהיג. אתה לא באמת יכול להנהיג, כי עוד לא הבנת באמת את כל המשחק. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב מנהיגות, לימוד, הבנה, תהליכי הבנה, לפתח את השכל, דברים כאלה, ולקבל מידע נוספה, שיהיה בהצלחה.